פיקוח נפש, זו לקפוץ ככה לא, זה לא מתאים, אני צריכה לשים את זה. מאוד יפה, זה מאוד יפה הדבר הזה. בלי פיה לא יפה, אל תעשה את זה. נכון, זה פיה. כתוב שם, איך כתוב שם? אסור פיה במאה שערים. מה כתוב? מה כתוב במאה שערים? אנחנו צריכים להכות על חטא? לא, לא. עליי חמוזים טובים. על מה? על מה? על חטא? על פיה נוכרית. לא, מה היה כתוב שם על פיות? יש שם אזהרה. על חטא, על חטא על פיה נוכרית. על... מה אתה מספר לך, חני? תראה אימא מודרנית עם זה. עם מה, עם צעיף? כן, אימא מודרנית. כמוך, מה קרה? יודעת שיטות, יודעת שיטות עכשיו איך לעשות צעיף. מה עם כפפות? בטח כפפות, נכון? שכחה קצת בהגפיים וכפפות. נראה שיש פה חימום, לא? חני, את מחכה פה? You're waiting for... waiting for מנדל. שיהיה בפסימה בלחם מנדל. אני שואלת אם אני מחכה, מה זה? אני מחכה למנדל. מה, בואו? אני לא זוכרת. חכה, אנחנו מלווים אותה. תזרע שנבוא עוד פעם. כן, let's go. להתחתן את רוצה? כאן נכנסים פה. אמא, את התיק שלך לא לוקחים. הכי חשוב שיש לך את השקית. יאללה, יאללה שם טוב. הנה, טוב. בהצלחה. תודה רבה. מה נשיקות?